הלכות דעות, פרק א', איזה הלכה? ב'. ומצווים בנו ללכת בדרכים האלו הבינוניים. אנחנו מצווים ללכת בדרך האמצע. אפשר לקרוא לזה דרך האמצע. אפשר לקרוא לזה דרכים בינוניים. אפשר לקרוא לזה דרכים טובים. אפשר לקרוא לזה דרכים ישרים. אפשר לקרוא לזה דרכי השם. אפשר לקרוא לזה דרך החכמים. שמות שונים. זה הדרך הזאת היא החלק העליון. משני הצדדים יש מורד. וכמו שאתה הולך על חודו של הר, ומשני הכיוונים אפשר להתגלגל, אבל יש כביש סלול בדיוק באמצע. אם אתה בכיין כל היום, מתאונן כל היום, מתלונן כל היום עם טענות, זה רע. אם אתה כל היום בדיחות, צחוקים, שטויות, זה רע. אז יש הדרך למעלה, שמחה. הוא הביא הרבה מאוד דוגמאות. חז"ל אומרים, משל לבן אדם שהולך, לא זוכר בדיוק את הלשון, מצד אחד יש אור, אש, מצד שני יש תהום, יכול להחליק לתוך האש, יכול להחליק לתוך התהום. צריך ללכת בדיוק באמצע. ומצווים אנו ללכת בדרכים האלו הבינוניים, הם הדרכים הטובים והישרים, שנאמר, והלכת בדרכה. אפשר לקרוא לזה דרך, אפשר לקרוא לזה מידה, אפשר לקרוא לזה תכונה, אפשר לקרוא לזה, כמו הרמב״ם, דעות. למה הרמב״ם קורא לזה דעות? כי איך אדם מגיע לדרך האמצע? איך הוא משתכנע צורך לדרך האמצע? איך הוא יודע מה דרך האמצע? על ידי הדעת. אדם לומד, מתבונן. אתם רוצים מיזוג אוויר? מתבונן, חושב הרבה, מגיע למסקנה. משתכנע, משתכנע, בסוף זה פועל על אישיות. לכן זה נקרא דעות. כמו שאנחנו מצווים על המעשים, אדם יש לו בחירה חופשית. בחירה חופשית מוחלטת. אלא אם כן הוא חולה נפש. טוב, לא מדבר. שוטה, פטור. חירש. פעם חירש היה שוטה, לא מבין, קטן. אבל מי שלא חירש, שוטה וקטן. יש לו בחירה חופשית לגבי המעשים. יש לו גם בחירה חופשית לגבי המידות. אדם יכול לעצב לעצמו איזו תכונת אופי שהוא רוצה. לא להיות כעסן, ולא להיות אדיש, ולא להיות קמצן, ולא להיות פזרן. איך אדם יכול לשלוט על המידות הטובות שלו? תשובה, אמרנו,
על ידי הדעת. כן, על ידי הדעת, אבל זה לא בא ברגל. אני אמרתי זה בא ברגל. גם מצוות, לא כל המצוות זה בא ברגל. מצוות פריה וריביה. נו, יש לך ילד? לא. כבר אתמול אמרתי לך. והתחתנתי בזה שבוע. אז מה? קדימה. זריז. אין זריז. זה לוקח 9 חודשים. מה אתה רוצה ממני? וצריך לכבוש את הארץ. מצווה לכבוש. כבשת את הארץ? לא. כבר יומיים אמרתי לך לכבוש את הארץ. זה לא הולך ברגל לכבוש את הארץ. לקח 300 שנה מיהושע בן נון עד דוד. מה אתה רוצה? אבל אני עושה מה שאני יכול. אני מתחתן, מה זה בילדים, אשתי בהיריון, אני שומר עליה שלא יקרה לה כלום. מה אתה רוצה שעשה יותר מזה? כלומר, גם יש מצווה שהתוצאה היא לא מיידית. המשתבורה אומר, צריך לדעת הלכות שבת. הוא צודק, אתה יודע הלכות שבת? לא. אבל כבר לפני שבועיים אמרתי לך לדעת הלכות שבת. זה לוקח זמן. אז גם מצוות. יש מצוות, זה לוקח זמן. יש מצוות, זה לא לוקח זמן. אתה הנחת את תפילין היום? רגע, ייקח 300 שנה, לא ייקח 300 שנה. וזה עכשיו. יחזרת את הכסף שאתה חייב? זה בטיפול. כבר 10 שנים, אלא שום טיפול, תחזיר מחר. אז יש מצוות, אתה צריך לעשות מיד. יש מצוות, כולנו מבינים, זה לוקח זמן. תיקון מידות, זה לוקח זמן. אני רוצה להתרתן עם גבר ולא עם אישה. אז תתקן את עצמך. אני כבר מנסה שעתיים. יכול לקחת 30 שנה, שנה, שנתיים. אבל בסוף הוא כבר לא יהיה מאוהב בגברים, יהיה מאוהב בנשים. תתרתן לילדים. כולנו מבינים שזה לוקח זמן, תיקון מידות. כמה זמן? לא יודע. תלוי במצבו של האדם. אבל האדם מצווה לתקן מידותיו. כלומר, מצווה למכות בכל האמצעים לתקן מידותיו. ואפשר לדעת מהם האמצעים? כן. מתי? הלכה הבאה. למה לא מיד? כך זמן. תן לגמור את הלכה הזאת להלכה הבאה. כן. יש מידה שאדם לא יוכל לתקן אותה, אלא צריך לנסות לנתב אותה לדברים טובים, כמו שחז"ל למשל אומרים ש... בכל המידות זה ככה. למשל, אדם הוא קמצן, זה לא טוב. הוא פזרן, זה לא טוב. אבל צריך להיות קצת קמצן. צריך להיות קצת פזרן. איך קוראים לזה? דרך האמצע. זה דרך האמצע. נגיד, למשל... אדם שנולד במזל מאדים, זאת אומרת, הוא שופך דמים, יכול להיות שוחט, זה בסדר, מועל, זה בסדר, מקיס דם, זה בסדר, יכול להיות ליסטים, זה לא בסדר. אבל אין מצב שהוא יצליח לתקן את עצמו ולהגיע למשהו... לא, אבל זה בסדר להיות מועל. אין בזה שום עבירה. יש אדם, הוא לא רוצה למעול את, למול את בנו. למה? זה אכזרי. זה לא אכזרי, תמול את בנך. טוב, אני מבין, זה לא קל. בסדר, זה ממנה שליח. זה מצווה להיות מועל. ואם הוא לבד במדבר, אז הוא לא יהיה מול את בנו. אתה יודע למול, כן. אז למה אתה לא מעל? אין, אין. תמול. אני מכיר אדם אחד. היה ברית מילה לבן שלו. הוא אמר, אני לא יכול לעמוד על יד הבן. אמר לי, אתה תברך במקומי, אני ממנה אותך שליח. לא התווכחתי, אחר כך שאלתי מקורבים שלו. הוא אמר, הוא היה ברוסיה, בכפר בודד.
הוא מל את עצמו בגיל מבוגר. מזה קיבל טראומה לכל החיים. אם הוא עומד על יד בנו, הוא מתעלף על המקום. אז הוא מל את עצמו. אז אדם חייב למול. אדם חייב להיות מועל, חייב להיות שוחט. אני לא יכול להיות. אז מה? אז תאכל ככה בימה, חתיכות חתיכות? אני לא יכול להיות מקיס דם. אבל הוא חולה. אתה לבד במדבר, תציל אותו. על זה אנחנו מדברים. שכל מידה, יש קיצוניות לכאן, יש קיצוניות לכאן, יש האמצע. אז יש אדם, הוא לא רוצה לשפוך דמים, אתה בא לצבא? לא, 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 לא. אסור לשפוך דם. טוב, נשים אותך במרפאה. אני יודע מה. אז זה קיצוניות אחת, הוא לא רוצה לשפוך דם. יש קיצוניות שנייה, הוא רג כל יום שני אנשים. יש דרך האמצע. ליסטים לא, ואדם שלא שופך דם אף פעם לא, אלא באמצע. מועל, שוחט, זה באמצע. אין עבירה להיות מועל או שוחט. כמובן, אני מעדיף לא להיות שוחט, אבל מן הדין אדם חייב להיות מועל של בנו. הוא ממנה שליח, זה שווה ברור. אבל רוב האנשים לא מסוגלים. ראיתי אנשים. בא מועל, שם את המגן, הוא לוקח את הסכין בו. אני סנדק, אני סוגר עיניים. בסדר, אני לא יכול, אני לא יכול. אבל באמת, מן הדין, התורה ציפתה לאבא, למולד בנו, או לאמא, ציפורה. ותיקח הצור בידה, ועם לא, עם אבן, אבן חדה. אז לפעמים אין ברירה. זה דרך האמצע. אתה יכול לקרוא לזה לנתב, אפשר לקרוא דרך האמצע. אחד הוא קמצן, מידה רעה. אחד הוא בזרן, מידה רעה. ושאחד הוא באמצע. נראה את זה בפרק מחלקב עסקיו במשפט. אז הכל, הוא שוקל היטב. הוא לא מנהל אורח חיים בזבזני, אבל הוא מוציא כספים. זה דרך האמצע. אבל בגמרא לא מופיע ביטוי דרך האמצע, כי זה ביטוי מופשט. בגמרא יש דוגמאות, אז הנה, הייתה דוגמה טובה. בסדר, אותו דבר. כל תכונה יש לה מקום. קמצן יש לה מקום. לא קמצן מוגזם, אבל לא סתם בזבז כסף על שטויות. וכעסן, לפעמים צריך לחוס. מה, מישהו יורק על אמא שלך? מה, אתה לא תכעס? תגיד לו, תשמע, אני מציע לך לשקול התנהגותך. מה, בלי, יש גם לא, אתה לא נורמלי? ודאי אתה כועס. צריך לחוס, מצב כזה. ככה כל הדברים, יש מצב. יש קיצוניות לכאן, יש זה לכאן, שני מדרונים, יש דרך האמצע שעוברת למעלה, אותו דבר, כן. הרמב״ם חולק על מסעד השם, חולק על הרמב״ם? לא. אולי הוא אומר שכעס צריך שלא יהיה בכלל? לא, זה פרט קטן. מסילת ישרים אומר שלא צריך כעס בכלל, אבל הרמב״ם גם אומר את זה. אבל לא פה, בהמשך. אז הסתירה רמב״ם, רמב״ם, טוב, זה בהמשך. הרמב״ם אומר, לא לכעוס. אז יש לו סתירה, כי פה הוא אומר לכעוס בשביל דברים חשובים. ובהמשך הוא אומר, בפרק ב' הלכה ג', יש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בבינונית, אלא להתרחק מן הקצה אחד הקצה האחר, הוא גובה לב. ובהמשך הוא אומר וכן הכעס מידה רעה יד מאוד וראוי לאדם מתרחק ממנה עד הקצה היחד. כלומר יש שני יוצאים מן הכלל, כעס וגאווה
צריך להיות קיצוני. אז נשאלת השאלה, למה דווקא אלה צריך להיות קיצוני? למה לא אחרים? טוב, מפרשי הרמב"ם מסביר לי. ההסבר הפשוט הוא שזה מסוכן. האדם מתחיל לכעוס, הוא לא יודע מתי הוא גומר. האדם מתגאה, הוא אפילו כבר לא מודע שהוא מתגאה. הוא לא קורח, לא. או שהרב דיבר אליו, היה כבר מאוחר, הוא כבר לא יכול לשמוע. אבל זה, אלה יוצא דופן, יכול להיות יוצא דופן. כל כלל, יש יוצא מן הכלל. הכלל הוא דרך האמצע, יש שני יוצאים מן הכלל. הרמב״ם לא מנמק, למה הם יוצאים מן הכלל? אומנם הוא מביא מקורות. ואיש משה, חז"ל, מאוד מאוד יש כל רוח. ואין כאי, ואיש משה ענב מכל אדם אשר בני אדמה. אז יש לו מקורות. וכל הכועס כובד עבודה זרה, יש לו מקורות. הוא לא מנמק למה. הוא מנמק, הוא אומר, אלה מידות רעות, רעות. שום דבר. מותר שיהיה זבוב במרק. כן, מוצאים את המרק, מוצאים את הזבוב במרק כשר. בתיאבון, בתיאבון אתה. בסדר? זה מגיל. אחד אמר לי, ביקבים, יקבים מפורסמים. היה עכבר בתוך היקב. איך הוא נכנס, לא יודע. שפכו את כל היין לים וביקשו החזר מחברת הביטוח. הוא שדיבר אליי, הוא מחברת הביטוח. הוא אומר, הנה נפל עכבר, היין טרף? אמרתי לו, זורקים את העכבר, בטל בשישים. אז הם טעו שהם זרקו את העכבר לים, אז, את היין לים. אמרתי לו, בתיאבון. הוא אמר, לא, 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 נגמר הדיון. זה מגעיל. זה כל כך מגעיל, צדקו ששפכו לים. תודיע לאנשים, היה עכבר, אבל הוא בטל בשישים. בבקשה, בבקשה, בבקשה. העובד קינח את האף שלו ביין, אבל זה בטל באלף. תשתה אתה. זה מגיל. תואבה כל גבלב. זה אדם בעל גאווה. זה כל כך מגעיל, שאי אפשר לסבול אפילו פירור. אז זה יוצא מן הכלל. מגעיל. זה דבר מגעיל, גשמית. אדם בעל גאווה, זה מעורר, אני יודע מה, גועל נפש ורצון נקי. עוד פעם? מי ש... כתוב, זה אותה סוגיה. יש אומרים שרב מותר שמינית שבשמינית, ורבה אמר רב נחמן, אמר רבה לא מינה ולא מקצתה, שנאמר תואבת השם כל גבלב. כלומר, מה שהרמב"ם מביא זה דעת רבה שחולק על הדעה הזאת, שהרב מותר שמינית שבשמינית. מה זה שמינית שבשמינית? כדי שיכבדו אותו, הוא לובש חליפה מכובדת, כובע מכובד, עושה. אז יש דעה כזאת. מה זה שמינית, שמינית, שמינית? הרמב"ם מסביר. יש שתי קצוות ויש דרך האמצע. מה זה דרך האמצע? חצי. ויש שמינית. אתם מבינים איפה זה שמינית? 12 וחצי. ושמינית שבשמינית. כלומר, יש לך 64 שנתות, ויש בקצה אחד על 64.
זה מה שהוא מתיע. והרב אמר, לא, לא מינה ולא מקצתה, אבל זה בטל ב-64, תשתה. תואבת השם, זה תואבה. אז רב החולק על זה. מה? לא שומעים. הרמב״ם פסק כמו רבא. אבל יש שפסקו. אבל שוב, זה יוצא דופן. זה יוצא מן הכלל ליוצא מן הכלל. הכלל באמצע, יוצא מן הכלל גאווה אפס, יוצא מן הכלל או יוצא מן הכלל, אחד על 64, בסדר. גם היוצא מן הכלל, יש להם יוצא מן הכלל. זה לומדים בלוגיקה פורמלית, היגיון צורני, יש משפט. כל כלל יש לו יוצא מן הכלל, יפה. והכלל הזה, יש לו גם יוצא מן הכלל? כן, אם כן לא כל כלל, יש לו יוצא מן הכלל. אז זה אנשים שיש להם זמן פנוי. אחד מהפרדוקסים, זה כל כלל. אפמין אונדס אומר, כל הקרטים שקרנים. כן. אבל אפמין אונדס הוא קרטי. כן. אז לא כל הקרטים שקרנים. כן. אז הוא לא, אולי הוא לא שקרן, לא. אז אם הוא לא שקרן, הוא דיבר אמת, כן. אם הוא דיבר אמת, כל הקרטים שקרנים, כן. אז הוא קרטי, אז הוא שקרן, כן. אז אם הוא שקרן, זה לא נכון מה שאמר, כן. אז כל ה... זה הבנו. זה אנשים שיש להם זמן פנוי. הסטודנט למשפטים אמר, אין לי כסף לשלם. אמר לו המורה למשפטים, תראה, אני לא רוצה סתם לקחת ממך כסף, אם לא לימדתי אותך טוב. המשפט הראשון שאתה עושה, אם אתה מרוויח, כל הרווח בשבילי. אם אתה מפסיד, אתה לא משלם כלום. ישר, ישר. גומר ללמוד משפטים, הולך ללמוד בישיבה. אז מה יעשה? עכשיו אין לו משפט ראשון. המורה טבע אותו למשפט. אמר, ממה נפשך? אם השופטים אומרים שאני צודק, אתה משלם. אם השופטים אומרים, הפסדת, על פי ההסכם. אם אתה מנצח, אתה משלם, אז אתה משלם. אמר התלמיד, אין בעיה, זקן השמי. אם השופטים אומרים שאני צודק, אז אין בעיה, אני צודק. ואם אני מפסיד, לפי ההסכם, אני לא משלם. בסדר? אנשים, יש להם, אמרנו, זמן פנוי, אז עוסקים בפרדוקסים. טוב. אנחנו אומרים בפשטות, ערך האמצע זה כלל, יש יוצא מן הכלל, וליוצא מן הכלל יש גם קצת יוצא מן הכלל, בסדר. נעזוב את תורת הפרדוקסים. רגע, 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 יש פרדוקס אחד שמובא בפוסקים. שני עדים באים לעיד על קידוש הלבנה. אם הם לא באים, ראש חודש זה מחר. אם הם באים, ראש חודש זה היום. אחד משני העדים הוא בר מצווה מחר. אז אם הוא בר מצווה מחר, לא, לא. אחד מהעדים הוא בר מצווה מחר. אז היום הוא עוד לא בר מצווה. מה? אז הוא לא קשר. אחד הוא בר מצווה. הוא בר מצווה בראש חודש. אז אם הוא... אם הוא קשר, זה ראש חודש. אז הוא קשר, ואם זה לא קשר, אז זה לא ראש חודש היום, אז זה ראש חודש מחר. אז היום הוא לא קשר, אז זה לא ראש חודש, זה כן ראש חודש. מצאתי פרדוקס, לא זוכר מי מביא את זה.
אני חושב המנחת חינוך מתאים לו. טוב, הבנו. כי קינאתי שלהם יש ולנו אין, אז נזכרתי, לנו יש. כן. העניין של הגאווה מובן. של ה? של הגאווה, מובן, אבל בכעס זה לא כל כך... כעס בגלל שזה גורר. לא, אמרנו גם עכשיו בשיעור שיש איזה עניין כן לתפוס בתי שיעור שלנו. יש עניין, אבל הרמב"ם מפחד. כי אדם מתחיל לחוס, הוא לא שולט. הוא לא... הוא כועס וכועס ולא מצליח לעצור בעד עצמו. הוא מסוכן, הכעס. לכן, אי אפשר להיכנס לסיכון הזה. הוא לא שולט, כי הכעס זה סילוק השכל. זה הכעס. באז, באז. עכשיו, אם אני צריך לשלוט על הכעס, איך אני שולט על הכעס? על ידי השכל. אבל הכעס הוא סילוק השכל. פרדוקס. אז אני לא יכול להתחיל לחוס. אלא אם כן אני בדרגת הלל הזקן, שניסו להרגיז אותו ולא הצליח. בסוף הוא אמר, אתה הלל הזקן? כן. לא ירבו כמוך בישראל. זה יחול מעניין. למה? כי בגללך הפסדתי 400 זוז. זה נימוק ממש לעניין. אמר לו, כדאי שתפסיד 400 זוז ועוד 400 זוז. ואני לא אכעס. מה זה עוד 400 זוז? הרב קוק מסביר. מה שניסית להרגיז אותי זה שטויות. הדברים כאלה לא כועסים. אבל גם אם היית עושה שיעורי בית יותר טוב, הוא מרגיז אותי בדבר שצריך לכעוס, הייתי כועס רק לדבר שצריך לכעוס, ולא כועס הלאה. זה שווה כבר 800 זוז. אז הלל הזקן היה יכול לכעוס ולעצור על יד התהום. אבל אנחנו לא יכולים. אז אנחנו לוקחים, אל תיקח צ'אנס. אתה לא תצליח לעצור. אלא אם כן זה הצגה, זה משהו אחר. הילד יושב על עדן החלון, הבצוי כל הבצעקות ורצח, זה הצגה. הוא צודק, זה הצגה. אני ארוג אותך, אני כדי שלא יעשה את זה יותר. פעם היה לי מורה למתמטיקה, כשבכיתה, לא זוכר, תעת, יוד, כשהתלמידים לא התאמצו, היה כועס עלינו, כועס נורא. אחר כך היה מסתובב אל הלוח, מתאפק לו להתפוצץ מצחוק. אני ישבתי בספסל הראשון, ראיתי באלכסון. זה היה הצגה, אבל לא ידעו, והיה צועק ומעלי וזה נורא. אחר כך היה מסתובב. שהוא מסתובב, איזה... מסתובב. אני זוכר, קראו לו קירוב. קרוב, קירוב. באמת היה מלאך הבן אדם הזה. טוב. בעל הרבה צדיקים חולק בזה על הרמב"ם? לא. הוא מזכיר בכל מידה, גם גאווה וגם כעס. הוא אומר, ואלה הסיטואציות שמותר כאילו לכעוס בהן, כעס על ביזוי התורה. כן, טוב. כל דבר יש יוצא דופן. יש דברים שגם הרמב״ם יגיד שכן. הכלל הוא אומר, תראה, אם הוא אומר לגבי הכעס, צריך לראות, ראוי לאדם, ראוי. ראוי זה לא לשון חייב, ראוי. ראוי הכוונה כמה שאפשר, לשיקולך, לפי המצבים, בכל הוא אומר ראוי, אז הוא לא סגר את השאר, השאיר יוצא דופן, יוצא דופן ליוצא דופן. טוב, נחזור, אז זה על הסתירה, אז זה לא מחלוקת בין הרמב״ם לבין מסילת ישרים, זה מחלוקת בין הרמב״ם
הרמב״ם עצמו. אז הרב תרז, תסתיר רב הרמב״ם. הרב קוק אומר שלפעמים צריך לכעוס, אבל רק יחידים ששולטים על זה. הוא מביא הוכחה, כי הגמרא אומרת אל זועם בכל יום, וכמה זעמו אחד מ-58,000 וזה. אז אם הקדוש ברוך הוא כועס, אנחנו חייבים ללכת בדרכיו. מה הוא כועס? אף אדם כועס, אבל זה רק יחידים שכועסים איפה שצריך לכעוס וכן הלאה. מסילת ישרים הוא סוגר את השער לגמרי. הרמב״ם סוגר גם כמעט את השער, הרב קוק פותח את השער, אבל מבחינה עקרונית, לא בשבילנו. הרי אפילו משה רבינו כעס ו נהנה של זה. זה הרמב״ם מביא את זה בתור הוכחה, לא על הכעס אלא על הענווה, אבל זה אותו עיקרון. אדם צריך להיות ענב, כמו שכתוב מאוד מאוד בשפל רוח. הוא אומר את זה שם על המשנה הזאת בפרקי אבות, מאוד בשפל רוח, נסע באונייה, ישב בערימת גרוטאות, ובא בן אדם גרוטאות, עשה צרכיו, והוא ראה שיש בן אדם, וזה לא הזיז אותו, המשיך. הוא אומר, ולא נעלבתי. והוא כותב את זה גם באיגרת לתלמידו יוסף אבן גבר, להיות ענב. לא חייב, כן, צריך לשאוף, לא להיות ענב ולא לקחת ללב, בוודאי זה מדרגה גבוהה מאוד. ואני אומר שהבן האדם הזה זה הרמב״ם עצמו. אין לי הוכחות, כי כל חייו השתינו עליו, כל חייו, במובן המושאל, ביזו אותו, פרסמו שהוא התאסלם, לא פחות, פרסמו שהוא כופר, וזה מה לא לכלכו אותו כל החיים, והוא סתם את הפה, אף פעם לא ענה. זה יותר גרוע משתן סתם, לכלוך גופני, הולכים למקלחת, אבל ביזו אותו, צרפו לו את הספרים וטענה שזה כפירה, זה יותר מלכלך, והוא אף פעם לא ענה, פעם אחת. אז אני אומר, למה הרמב״ם כל כך מתרגש מהסיפור הזה, שכן היה או לא היה, זה משנה, כי זה הוא. צריך לשאול את, איך קוראים לו, מורי הלוי, מכירים? שעורך את המורה נבוכים, פירוש שלי. תשאלו אותו, תוך שנייה יביא לכם כל הדוגמאות, איך ביזו את הרמב״ם ומה וזה, כל דבר אוטומטית, נונסטופ. יש סיפור שבא רב אשכנזי לבחון אותו, כי אומרים שהוא כופר, אפיקורוס, חוטא. הרמב״ם אמר ישב כבודו, פדרו, כוס יין, גוי, פדרו, מביא יין, שופר. אומר הרב אשכנזי, זה נכון מה שאומר, הנה גוי, משתמש בגוי לשפוך יין. אמר, לא, לא, אני לא, אחרי נסיעה, לא, זה יין, לא, לא, מים. טוב, נוכל. פדרו, תביא ידי אדם. בצלחת
ידי אדם. הרמב״ם תולש אצבע מעונג'ון, עוד אצבע, כבודו לא אוכל. לא, אני לא נסיעה, לא רעב. אני מבין, כבודו לא רגיל לאוכל שלנו. פדרו, תביא תלה. מביא תלה. גרזן, בוינג, חותר לו את הראש, סולה אותו. כבודו רוצה בשר? ניעם, ניעם. לא שוחט, הורג אותו. כל הלילה הוא לא ישן. אכן זה נכון. בבוקר הרמב״ם אמר לו, תשמע, רב אשכנזי, פדרו הוא לא גוי, הוא גר צדק. ידי אדם זה לא ידי אדם, זה ירק מקומי שדומה לידי אדם. לכן קוראים לזה ידי אדם. והתלה זה בן פקוע. כששוחטים בהמה ומוצאים בפנים תלה, הוא לא צריך שחיטה, מספיק להרוג אותו. ובפעם הבאה, אל תאמין מה שמספרים לך רע על אנשים, אפילו מה שאתה רואה, אל תאמין. כיוון שככה, אני לא מאמין בסיפור הזה. כי אני לא מאמין שהרמב״ם היה עושה דבר כזה, אפילו לאשכנזי. אני לא מאמין בסיפור הזה, אבל זה סיפור יפה. זה אפשר להקריש. זה סיפור יפה מאוד. טוב. אבל הסיפור הזה שעושה לו את הצרכים, נכון, יש את הקטע של הרב קוק, שאומר מן הנעלבים ואינם עולבים. כן. שהוא נעלב אבל לא עולב. כן. אז שכתוב שם, ולא נעלבתי, זה דבר כאילו שהרב קוק היה כאילו חותם עליו. הרמב״ם אומר, הרב קוק אומר, הוא כן נעלב, אבל הוא לא מרזיע. זה בוודאי שהרמב״ם היה לו צער שככה מתנגלים כלפיו. אבל הוא היה ענב, לכן הוא לא הגיב, לא... שאלו בן אדם, מה היה היום הכי גדול שלך בחיים? יש כאלה תוכניות בטלוויזיה, חיים שכמוך או משהו כזה. כשפגשתי מלכת אנגליה והיא עשתה לי קוקו, כל מיני סיפורים. אז הוא אומר, זה היום הכי גדול שלי בחיים, שהליבו אותי ולא הגבתי. אז ראיתי שאני ענב, אז שמחתי שאני ענב. טוב, אז הרמב״ם היה ענב גדול. היו לו הרבה מידות טובות. זה לא מפורסם, כי חוכמתו של הרמב״ם כל כך ענקי, שהיא מאיבה על המידות הטובות שלו. אבל גם היו לו מידות טובות שאי אפשר לתאר. אז אמרתי לכתוב ספר על המידות הטובות של הרמב״ם. ממה שיש בספרים, בתשובות, במסמכים שמצאו בגניזה בקהיר, וכן הלאה. טוב, אז איפה היינו פה? בואו נעשה עם פסקה וב. כך לימדו בפירוש מצווה זו. מה הוא נקרא חנון? אף אתה יהיה חנון. מה הוא נקרא רחום? אף אתה יהיה רחום. מה הוא נקרא קדוש? אף אתה יהיה קדוש. כלומר, אתה מצווה. אם אתה מצווה, אתה יכול. אתה חייב. סימן שאתה יכול להיות קדוש וחנון ורחום. בדרך זה קראו הנביאים לאל וכל אותם הכינויים. ערך אפיים, ורב חסד, צדיק וישר, תמים, גיבור, חזק יוצא בהם, להודיע שהם דרכים טובים וישרים וחייב אדם להנהיג עצמו בהם, להידמות אליו כפי כוחו. כי זה ברור שעל הקדוש ברוך הוא אנחנו לא יודעים כלום. מה הוא רחום? מה זה הוא רחום? מה זה הוא ישר? זה לא שייך. אנחנו לא יודעים שום דבר על אבי דברך. כל המילים האלה זה מילים אנושיות על ריבונו של עולם. זה הגשמה והאלקות. ולכן לא כתוב מה הוא חנון, מה הוא נקרא חנון, מה הוא נקרא רחום, מה הוא נקרא קדוש. ככה הנביאים קראו לו כדי שאנחנו נלמד ללכת בדרך הזאת. כלומר,
זה גילויים של האלוקות, זה לא עצמותו יתברך, זה דרכי השם, לא מהות השם, דרכי השם. אפשר לקרוא לזה דרכים, מידות, גילויים, לבושים, איך שאתה רוצה, ספירות, זה דרכים, זה גילויים שלו שנקראים, חייב אדם להניג עצמו בהם ולהידמות בהם אליו כפי כוחו. מה הוא קדוש? זה הקדוש, אני יכול להיות קדוש כמו? קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם, זה נימוק? זה הוכחה נגדית? לא, כמה שאתה יכול, כמה שאתה יכול, לפי כוחו, במיצוי כוחו. וכיצד ירגיל אדם עצמו בדעות אלו עד שיקבעו בו, יעשה וישנה וישלש במעשים שעושים על פי הדעות האמצעות, ויחזור בהם תמיד עד שיהיו מעשים קלים עליו ולא יהיה בהם תורח עליו, ויקבעו הדעות בנפשו. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני קמצן, לא רוצה לתת צדקה, תן, אבל כואב לי הלב, תן, מחר יחב לך הלב פחות, מחרתיים פחות, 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 ובסוף תשמח, אל תהיה זולל וסובל. אני אוהב לאכול גלידות. כמה גלידות אתה אוכל? 5 ליום, 4, אוקיי, שבוע הבא 3, שבוע הבא 2. אחד לקח אותי בטרם, הוא אומר, זה מפריע לי שיעשן. ודאי לא אמרתי לו שזה מפריע, מה זה אוטו שלו. אמרתי לו, כמה סיגרות אתה מעשן ליום? 2 חבילות, 40. אמרתי לו, שבוע הבא 39, אוקיי? אוקיי. שבוע אחר כך 38, אוקיי? אוקיי. שבוע, אומר, הבנתי, הבנתי. אני מסכים. עשינו חשבון, 40 שבועות מאותו תאריך, יום עצמאות. אתה רואה? באותו יום תצא לעצמאות. האם הוא עשה או לא עשה? הכוונה שאחרי 40 יום, זה לא רק שהוא לא מעשן. 40 שבועות, אין לו כבר חשק לעשן. החשק הלך. זה לוקח זמן. אדם יכול להפסיק לעשן היום, זה לא יעזור, מחר הוא ישן פי שניים. צריך להוריד בהדרגה, בהדרגה. ככה כל המידות הרעות. יש דיאטה, דיאטה. אנשים משמינים, משמינים. כמה מוציאים בארצות הברית כל יום טיפולים עקב השמנה? 400 מיליון דולר ליום. כמה מוצאים לדיאטות בארצות הברית? 300 מיליון דולר ליום. לי יש שיטה, עולה 50 שקל. תקנה משקולת, זה עולה 50 שקל, נכון? כל בוקר תרשום כמה אתה שוקל. כל יום תוריד 10 גרם. 10 גרם. כמה זה יוצא לחודש? 300 גרם. לשנה? 3 קילו 60. ל-10 שנים? 36 קילו. 20 שנה? 72 קילו. 30 שנה? 108 קילו. הוא כבר שלילי. אפשר? אפשר גם כל יום להוריד 100 גרם. 100 גרם! אחרי חודש כמה זה יוצא? 3 קילו. אחרי שנה? 36 קילו. שנתיים? 72 קילו. 3 שנים? זה הכל, זה הכל. חסכתי לך 300 מיליון. רק משקולת, נייר ועיפרון. ושבת? איי, איי, איי. זה בעיה. אסור לשקול וגם אוכלים הרבה. בסדר, יום ראשון תאכל קצת פחות, בסדר, פחות, זה הכל. כל הדיאטות, אדם מוריד 20 קילו, נשבר, מוסיף 40 קילו.
שיטת הדיאטה, אותו דבר עבירות. אתה זולל, כמה אתה זולל? אתה עצלן, כן, אני לא קם בבוקר. מתי אתה קם? 10. טוב. מחר 9:59. אוקיי? מחרת 9:58. אוקיי? לאט לאט, בסוף הוא יקום בחמש בבוקר וישמח. זה השיטה של הרמב״ם. קוראים לזה תוכנית התנהגותית. ואז, כמובן זה לא מספיק, קודם צריך להבין, להאמין, לרצות. תוכנית התנהגותית. הכרתית, התנהגותית. איך קוראים לזה באנגלית? CBT. Cognitive Behaviors Therapy. טיפול הכרתי, התנהגותי. הכרתי, אני מבין, מידות טובות, זה חשוב. התנהגותי. CBT, Cognitive, הכרתי. Behaviorist, לא יודע, Therapy, CBT. לא דרגה. אני מפחד בחושר בלילה. בוא איתי, נצא עם איתי ביד 10 סנטימטר מן הבית. בסדר. למחרת 20 סנטימטר. למחרת אתה 10 סנטימטר, אני מאחוריך. לאט. זה נקרא CBT. התנהגותי, הכרתי. פשוט. אומרים זה השיטה שעוזרת הכי הרבה בפסיכולוגיה. זה לא פותר כל הבעיות, יש אומרים זה שטחי, הכל יכול להיות. אבל זה עולה טוב. CBT. כשאדם יש להם, איך קוראים לזה? אובססיה. OCD, Obsessive Compulsive Disorder. הפרעה. מה? הפרעה אובססיב כפייתית אובססיב תורדנית, הפרעה תורדנית כפייתית. זה בערך 4%. כלומר פה בישיבה יש 8 כאלה. 4%. 1, 2, 3. כל 25 יש אחד כזה. כל שיעור יש אחד. נראה מי זה. שיטה, לרפא מ-OCD, CBT. הכל ראשי דיבות, לחסור זמן. לחסור ז. טוב. תם ונשלם, רבינו הגדול הרמב״ם, סעודת סיום, כל אחד יעשה לעצמו, יקנה עוגיה, אבל אמרת לא להיות זולל וסובל, כל כלל יש יוצאים את זה, כל סיום מסכת אפשר לעשות.